Shabbat Shalom, Shabbat Shalom, Shabbat Shalom u'mevorach. Shabbat Shalom, Shabbat Shalom, Shabbat Shalom u'mevorach. Yom Kippur, Yom Shabbat Shalom. Gina, Gina, ah, Tami, 5 minutes. In one coupe. 5 minutes. Okay, and you join us. Ice. You come singing. Come singing. רגע, אבל מה הוא רוצה? לא הבנתי מה הבעיה. האוכל הגיע. קראנו ב8. אולי זה פרק. אולי זה פרק כרטיס. אני לא חושבת. כן, 15. כן, כן. בגלל זה הוא חיפש. לא. כן. מה, כן. יופי. עכשיו איזה שיר שרים? שרשרים בקרים. שלום עליכם, מלאכי השלום, מלאכי עליון. מלאכי המלאכים הקדוש ברוך הוא. חיצוף המוציא את חטא וביברמן. מלאכי ישר. מלאכי. בדיוק בשקיעה. וואלה. התייגה של הסיפים עוד מעט נגיע לקרסנויארסק. לא הייתי מאמינה עלייך. על מה? ועוד בלי וודקה, תארי לעצמך, נכון?